שלום חברים, וברוכים הבאים לפרק השלישי של סקייבלוק עם היוטיובר ההוא שלכם אילי פרץ. אז מה שקרה זה שעשיתי ווטינג, ואתם לא תאמינו מה קיבלתי, 64, תמשיך ירין, בזלת. בלוקים של בזלת. כן, וזה מה שאני עשיתי, אנדר פורטל, וחוץ מזה קיבלתי את הפלינט אנד סטיל, וגם מלא אמרלדס אנד דיימונדס, ככה שהכנתי לשנינו חרבות דיימונד, ולירין גם צ'סטפלייט, מסכן. יש לנו עדיין את האמרלדס למכור, השגנו גם מלא קוביות ברזל. יש לנו עוד ברזל. אז אנחנו מוכנים להתחיל. בשלוש, ירין, אני נותן את ההון הגוקולה שלך. מה להתחיל? להצית את אוקיי. ההון הגוקולה שלך. דקה, אני פולאגים. טוב, תביא. כך. זרקתי את הפלינט אנד סטיל פה. 3, 2, 1, גו! מה קרה שם? הצעת עוד... סורי, יש לי לאגים. יש לי לאגים, מה אני אעשה? תן לי, אני אצית כבר. יופי, הצעת. הנה הוא אנדר פורטל. לא נכנסים לשם וחכה, אני מביא גדרות. רגע, אם כבר, אז לך בלי ארמור. ליתר ביטחון. אולי יהרוג אותנו שם. וואי, למה יש לי מלא לאגים? לא הולכים לשם, אני פשוט חסמתי את הפורטל. דקה, הבנתי למה. יאן, יש לי בשבילך חדשות רעות. מה עשית? כשבאתי לפה לא היה פה את הפמפקין סידס שלנו. באמת. כן, הוא לא היה פה. אז החלפתי את זה בסנד ושמתי את זה. יופי, עכשיו תיקנתי. חייבים טורצ'ים. טורצ'ים חייבים? אוקיי. יש פחם... אוי, נתקעתי בתוך בלוק. אוקיי. מה אתה אומר שנלך ל-PvP ארנה, נכין לנו גם מכנסיים? אתה לא צריך מכנסיים, אתה צריך נעליים, נכון? אני צריך רק מכנסיים. נכין אותם כבר מהאיירון ואז נלך. לא, אל תכין כלום. ונפרפר כמה ב-PvP, מה אתה רוצה? לא, זו. אני שווה מאוד, נכון ירין? כן, אבל עדיין אני אקרא אותך. אוקיי. אז אוקיי, נחכה שנהיה כולנו פול מחושף. המשהו גדלים מהר. כן, אגב, מהווטינג קיבלתי את הפיקקס המחושף הזה, יש עליו יעילות 1. לירין יש פיקקס יותר טוב. אבל בסדר. ירין, קיבלתי גם מלא דשא. טוב, דקה, אני עושה ווטינג. אתה כן תעשה ווטינג ואני בינתיים אשמור על האיסלנד. אשמור שמורים לא באים. כן, מה שהחלטנו זה שאנחנו, העונה תסתיים או ב50 פרקים או שנסיים את כל הקווסטים. לפי מה שאתם יודעים אין הרבה קווסטים, ככה ש... הנה, אני אראה לכם אפילו את הצ'לנג'ס. הנה, עכשיו נשארנו רק את האפל קולקטור, וויט פארמר, קקטוס פארמר, מלון פארמר, פמפקין פארמר, שרום פארמר, ואז יש לנו את ה... כל השאר זה כבר קשה. כן. אז אנחנו צריכים לסיים את כל ה-farming challenges. עוד פעם גדלות המשרומס האלה. הן גדלות מה זה מהר? זה משחק של שתיהם. כן, במגה וולס, הסרטון שאני הולך לעלות, היה חלק איפה שזה הפסיק לי לצלם ולא הייתי יכול לסדר, וכששמתי לב שזה כבר קרה ככה, זה לא נתן לי לעשות את זה, זה נמחק, והייתי צריך ללכת לקלאוד סייפס של כל זה, וקיצקיץ חפרתי שם שעות וכדי לעשות היום, רק כדי שלהעלות את הפרק הזה, ככה שבבקשה תשימו לייק. ומי שלא רואה את זה אני עדיין אכתוב בדסקריפשן שזה מה שקרה לי, אז סליחה באמת.
אילי, כולה קיבלתי $500. $500 ממה? עשית את כל הוות? לא, עשיתי ווט אחד רק. אני קיבלתי 1,000. יורד יסוד. אני אוהב מה שכתבו בצ'אט. תגיד לי ארני אם קיבלת דיימונדס ואמרלדס. אומייגאד, זה נותן לי XP. הנקרות עצים נותן לי XP. אוקיי. יש לנו כל כך הרבה דשא שאני חושב שיש לנו אותו יותר מדעות, ככה שאני אחליף כבר את הבלוקים בדשא מוכן. עוד מעט אני אתפח את הבלוקים. יש לנו יותר מדי דשא מוכן. יש לי רעיון, מה אני אעשה? במקום לחכות שהדעות הזה... ירין! בוא, אני לא עושה את זה בלעדיך כי אני פחד שאני ארוס עוד פעם הכל. תקשיב. במקום לחכות שהדורט פה יגדל, אני יכול פשוט לקחת ולשים דשא? מפגר. למה? מה יקרה? אתה מפגר. למה שמתי פה בלוק של דרך נראה לך? למה לא לשים ישר את הדשא? כי הם לא התחברו. מה אתה רוצה? זו פעם ראשונה שאני עושה את הדבר הזה. אז אל תעשה כלום, אני אומר לך. כבר זה, אמרתי לך. זה, בכלל... למה? עכשיו הבנתי למה העץ הזה לא נופל. אני צריך לעלות למעלה לסדר כמה בעיות. ירן, יש לנו כבר כמה סטאקים של קאבלסטון, עוד מעט ונעשה את המוב טראפ. כן, אבל צריך עוד מקום, הרבה מקום. כן, צריך עוד הרבה מקום. נרחיב את האיש שלנו עם דורט, כי אנחנו מציגים חוץ מזה מלא אדמה מכל בוט. ירן, אתה תפיל אותי עוד מעט. כן, אני יודעת, אני מפיל. תודה לך. אני מפיל. השגת שתילים, השגת תפוחים. כן, לא, שתילים, תפוחים לא. זה הבאסה. תוריד אבל פה את המגדל. איזה מגדל? כן, תוריד את זה. ירן, אתה יודע מה אני הכי אוהב לעשות? להרוויח אובסידיאן בעיקר כשאני הולך לנזר. תקשיב, אני לוקח את הבלוקים שלא צריך, את 4 בלוקים שלא צריך, שמה זה איך קוראים לו? ברח לי השם. מהטלפורטר, ואז אני פשוט שם במקום, ואז אני משאיר את זה חורק, וכל הקטע שכל פעם זה חוזר ויש לי משהו כמו איזה אינסוף בזלת. טוב, רגע, אני מנסה להבין כמה כסף זה כל הספאונר הזה. בוא נעשה 5 מיליון. לא, 50 מיליון. רגע. הנקודה 0 זה לא נחשב. זה 50 מיליון, אילי. כן. אנחנו צריכים עוד הרבה מאוד. היי, תן לי את הבזלת הזאת. נסעתי את הבזלת. יש. יאללה, אני עושה תספורת לספאונר שלנו. לזה. למה? איך קוראים לו? מה? לשאר לעולם אחר שלנו. לנזר פורטל שלנו. לא, בהארד יש צ'אלנג' בהארד שצריך לעשות את הפורטל. כן, אבל הוא כבר מוכן אצלנו ככה שניצחנו. זהו, בוא'נה, ביקון זה 75,000, 75 מיליון. למה? אני יכול להשיג ביקון מהזה, מאחד מהווטינג, מאחד מהקיז. בפוקס. בפוקס, באמת בפוקס. בפוקס. ירל, מה אתה אומר שאני אתן לך את הארמור שלי ואתה תלך תקרא כמה נובים? לא עכשיו. יש פלה לגימה, אני לא יודע למה. ירל, תנמיך קצת את הווליום.
אוקיי, יש לנו כבר 3 סטאקים וחצי של קאבלסטון. טוב, תגיד, מה אתה אומר, נגדל קוקו? קוקו? על בטוח. קקאו על בטוח צריך לגדל. ירן, ותנמיך את הווליום. כמה? זה עוצמה הזויה. אני כמעט הלכתי חלש. מה? אז למה זה מדבר כל כך חזק? מה אני יודע? גם אני על חלש. עד עלה לי 100. בוא נראה בדיוק כמה חסוך יש לי. תנסה להנמיך קצת. אז בסדר? כן. בלוקים של זה. אילי, לך תקנה בלוקים של עץ ג'ונגל. אוקיי. אני עשיר. אתה בינתיים תשיג לנו עוד... לא משנה, שכחתי איך אומרים את זה. מה אתה אומר, ירין, שאני אקנה 2 אפלס? לא, אל תקנה. קניתי, אין לי כוח. אין לי כוח לעשות את הקווסט הזה. חוץ מזה אנחנו גם חייבים לגדל את ה... נכון! שכחתי, הרי נהרס לנו המלון. איפה המלון? פמפקין סידס או מלון סידס זה היה. אני לא זוכר אם זה היה פמפקין סידס או מלון סידס. רק רגע, איפה המלון סידס? יואו, אילי, אתה חייב להשתגר אליי. יארים, אתה יודע ששווה יותר לקנות פמפקין כי הוא נותן יותר סידס מאשר לקנות סיד אחד ב-100, עדיף כל לקנות פמפקין ב-200. איפה המלונס? בשביל מה זה ספונג'? טוב, יאללה, מה קרה? אוקיי, אני משתגר עליך. TPA ירין 5 4 6 שומע את הרעש? כן. זה גולים מתים. זה מה שאני רוצה להכין. איירון גולם? כן. ירין, בוא תעלה למעלה, אתה חייב לראות את זה, ממה עשוי המקום הזה. עליתי כבר. יואו, כן, בדיוק כזה אני רוצה. כן, אבל ירין, השאלה איך אתה משיג את הדברים. בעיה צריך להשיג את הספאונרים. כן, אני משיג את הספאונר, אבל איך אתה משיג את הדברים שיש שם? לא, אני מדבר את הדברים שנשרפים בלאבה. יש אופרים למטה. הכל בנוי חכם, רק שאתה יודע כמה הופר עולה? כמה אלפים. 2,000. אתה צריך להיות מיליונר ולעשות ווטים. משיגים הרבה מווטי. כן. הנה, הכל נופל, וואי, איזה קטלני. ירין, אתה חייב לראות כמה צ'סטים יש פה. יש פה את האמבימה של הצ'סטים. מאיפה לו כל ההופרים האלו? הוא בטח מיליונר. ברור שהוא מיליונר, יש לו חובות... קיבלתי קי, קומנט קי, נכון? כן. כן, גם אני קיבלתי קומנט קי. זה כל כמה זמן. איירון פורס להיר. יאללה, אני פותח את הקומנט צ'סט. כן, כבר אני יודע. קיבלתי לקי שוול. עכשיו יש לי את כל הלקי סט, חוץ מהלקי סוד. מה? תקשיב, מישהו עשה קאבלסטון אחד... 4 בלוקים של דיימונד, של גולד. באמת? כן. קול. הנה, תסתכל. אומייגאד. הנה השוול שלי. אני הולך להרוג מישהו ב-PvP עם השוול שלי. אני אבוא לך עם דיימונד אור ואני אקרא אותך. אני יודע, יש לי יעילות אחד על כל הדברים, חוץ מהלגרזן יעילות V, ועל החרב שאין לזה. יאללה, בוא כבר הביתה. אבל באמת הגרזן הזה זה היה פוקסה.
טוב, אבל אני לא שומע אותך טוב, אני מרים טיפה את הווליום. ההפך, אני צריך להרים את הווליום. אתה תנמיך, אוקיי? טוב, עכשיו הרמתי אותו. עכשיו אתה שומע אותי יותר טוב? אז איך אתה שומע מה שאני אומר? ירין, אני על העץ גבוה מאוד. אני אפילו לא רואה איפה המים. אני משתגע למטה. סלש הום. בכללי אני רואה את המים. אני יכול לקפוץ לשם. נפלתי בדיוק למים. תודה לאל. 4 קוביות זהב. מה נעשה עם הקוביות זהב האלה? הלוואי שזה לא היה המלון שנשבר. ירין, איפה המלון שלנו? לא יודע, הרסת אותו אולי? לא, הרסתי את המלונס, הרסתי את הפמקין, לא נגעתי במלון. היה פה זרע של מלון. מישהו עשה לנו צ'יטים לאי. תביא את המלון. אני לא יודע איפה הם. הם לא אצלי. זה אם אני רואה בסרטון משהו. אז לך תקנה חדשים, מה אני אגיד? לא מוכרים מלונס, כל הבעיה. לא מוכרים מלונס. אין מצב. נשבע לך. תסתכל אפילו בעצמך וורקשופ פוד. תסתכל שאין פה מלונס. תסתכל שאין פה מלונס, יש פה רק קייק. הכל חוץ ממלונס יש פה. סלש קיט טולס. אין פה קיטים. טוב, אני קונה קוקה עץ. לא, כבר קניתי. אתה כבר קנית? כי אני עכשיו התכוונתי לקנות 10. אז כי קניתי פמקין אחד. 4 סיד. איזה גרוע. אוי, לא, הלך עלינו. חייבים למצוא מישהו שמוכר את זה. תחפש. בוא נמצא איזה וורפ של מישהו שמוכר מלונס. סלש וורפ מלונס. that wop. שיט, איפה זה? אנחנו לא יכולים לחיות בלי מלונס. תחפש מישהו שמוכר בוורפ שלו מלונס. סל מלונס. זה לא טוב. פרוסל מלונס. זה באמת. אוי שיט, אף אחד לא קרא את זה. תחשיב, דיימונד סוד 4,000 קוינס. חלמתם. יאללה לקנות בואו אנד ארוס. פישינג רוד. סלש ספאון. יאללה, אני פה בספאון, איפה אתה? מי? דיימונד אחד? או כמה? הוא זרק דיימונד אחד? אוף, למה לא סטאק? אם היית משיג סטאק של דיימונד עכשיו היינו במכינים לכולנו פול דיימונד ארמור. וואו, ספר של חדושת 5. יעילות 5. הגנה אייבי על הכל. אתה צריך לראות איזה חרבי יש פה. חדות 5 הבאת 2 זיזה 3. הנה, תסתכל עליי, מצאתי. לא. סלש TPA. לא.
גם לא יש איירון פארם. אני יודע מאיפה הוא השיג את הספאונר. 100% מהווטינג הוא השיג אותו, כי ספאונר עולה ממש הרבה. תעשה לה TPA, תעשה לה TPA. שלחתי לך, תאשר. תכתוב פשוט פאקט וזהו. הנה, פרי איירון. איפה? יש, 3 איירון. תגיע אליי כבר. אני שלחתי לך TPA. שלחתי אליך. עוד 11 איירון. Oh my god. Stand here. טוב, יאללה, אנחנו חייבים לסיים פה את הפרק. טוב, אז זה היה יודעים מה? אנחנו נעשה היום פרק יותר ארוך, עד שיאללה לא יצטרך ללכת. אוקיי, תכניס 2 פרקים בפרק אחד. אני אגיד ספיישל. איפה ספאונר של קרות? של מושרום? לא, של קרות, רגילות. אומייגאד. 8 איירון, יארין. יש לו מלונס. יש פה מלונס. יש פה שופ. תלך לשופ, תמצא את המלונס. אני אוסף לנו איירון. אני אהפוך את זה איפה מלונסי? יש פה פמפקין. לא צריך פמפקין, יש לי 4 פמפקין סיד. בסדר, ואני חופש מלון. יארין, יש לי כבר 17 איירון. טוב, תמשיך לעשות. אומייגאד, יש לי סטאק ו4 של פרחים אדומים. ביי איירון. אני אוסף עוד איירון אינגטס. כן, תעשה. תקשיב, אני יכול לספר. יאללה, אני קונה לנו בחינם רוזס. למה? יש לי כמה סטאקים. יש לי כמה סטאקים טובים, אני הורס את זה עם הדיימונדסות שלי. יודע מה? עם ההור שלי אני הורס את זה. אתה הורס עם הפיקקס, אני הורס עם הגרזן. אני הורס עם הגרזן שלי על הגנה שבירה 3. למה יש לו רק ספאונר אחד של איירון גולם? תעשה 2. קח את זה מהר. 23 איירון. 23 איירון יש לי. אתה תמשיך לעשות את זה, אני הולך לאיז שלי. בבקשה שיש פה שופ של 1 bucket of lava, נראה לך? אייס, אני לא צריך. קדימה, יש פה הכל חוץ ממלון סידס. למה אין פה מלון סידס? סלש מלון סידס. הופה. רגע, 15. לא קיבלתי את האיירון וקיבלתי רק את האיירון. I need melon seeds. לא טוב, לא טוב. אופס. סליחה. בבקשה שמישהו ייתן לי מלונס. עוד מעט? אז אנחנו עכשיו נסיים את הפרק. יאללה, אתה חייב לראות איזה חווה ענקית של קוקה בינס. יודע. יש שוק. הנה פופקין. לא, זה רד. באמת. רד מושרום. לא. זה אפילו לא שוק. הבן אדם הזה מיליונר, רואים. לאיפה אתה הגעת לאיש שלה? קדימה, משהו.
יואו, שתקה בשצה. יואו, כמה נדר לו. One creeper wolfhead ביד, אומייגאד. חשבתי שזה כזה, אני כותב סלש ביד באחד, אני קונה את זה קליי קאבל. או יאללה, אתה חייב לראות כמה נזר הוא, כמה נזר. שנייה. כאילו אני לא מוצא. טוב, יוטיוב, אני משתיק שנייה, דפור בינתיים מילה, סתם. יא, בעיות. אוקיי, אני יודע מה אני אעשה עם כל אוי לא. פתאום, ג'רונימו. Стик. Дам. יאללה, הולך לצחוק. אנחנו הולכים לצחוק על זה כל כך הרבה. שיט, למה אכלתי את האפלס? ירין, עשיתי לך מתנה, בוא לאי. לך מתנה, בוא לאי, אתה תאהב אותה על בטוח. תרגע, לא בניתי שום דבר. יכולתי לשמוע את ירין אומר, תודה לאל. יש שם צ'סט, השארתי לך צ'סט ליד המושרומס. לא היה לי מה לעשות עם זה, לקחתי את זה בחינם, מה אתה רוצה? מה אתה אומר שאני אקנה שעון? מה? יודע מה, יהיה לנו עכשיו אינסוף אוכל. אתה יודע מה אני עכשיו קניתי? מה? פישינג רוד. סתם, בואו אני הולך למכור את כל האיירון המדהים הזה, 34. יש עליי עוד 23. איי, כמעט מצאתי. מת על הלייגים האלה שמציעים את החיים שלך. יאללה, אני שם בצ'סט את ה-23 איירון שלי. כך, יש לנו 32 איירון בצ'סט. כבר הלכתי למכור. פול ארמור? אוקיי, אני אכין. מה אתה צריך? הכל חוץ מצ'סט פלייט, אוקיי? קסדה ונעליים. מכנסיים, קסדה ונעליים. אוקיי, אני צריך 2 זוגות מכנסיים. בוא נקם כסף. 7,253. 2 זוגות נעליים. ועכשיו בדיוק 2 זוג אחד של קסדות. עוד שנייה והייתי מכין לשנינו קסדות, ואז הייתי יוצא נוב כי יש לי דווקא שריון דיימונד. טאץ, ירן בוא תיקח את הדברים שלך. יש מכנסיים. לי, כמה חולצות יש לך? לי יש, חסרה רק אחת. לי חסר 1.5. אולי אני יכול לעשות.
גדל נדר וורד. והשגת זה? מה השגתי? סיץ? סיץ למה? שלמה שלו, כי הנה יש לנו פה. פמקין, אני שמתי אותו. למה העץ פה לא נשבר לבד? מתי הוא הספיק לגדול? מזמן, גם ראיתי אותו מזמן. טוב, אילי, מתי שאני צריך ללכת עוד כמה זמן, אני לא יודע בדיוק. אוקיי. פשוט אני קורא שירות. אתה יודע איך אני אקרא לפרק הזה? ספיישל מיוחד. ירין, סיימתי את הצ'לנג'ס של האפל קולקטור. קיבלתי ירין 2 שתילי ג'ונגל, 2 שתילי שדר, 2 שתילי השוחית ו2 שתילי אלון. אוקיי, אז לא אכפת לך להביא לי זה אפל אחד, נכון? נגמרו לי כולם. למה? כי בטעות אכלתי אחד ואז הייתי צריך לקנות עוד אחד. אנחנו צריכים עוד צ'סט. בוא נראה. שוט. פדר. באמת? זה פדר. כמה עולה פדר? עושיץ, אבל לא זה. פדר אחד עולה 10. הנה מלון! הנה 8 מלון! תגיע אליי! איפה? תגיע אליי! אני עושה? אוי, אופס, בטעות עשיתי וופ. TPA, קדימה, יאללה, קדימה, תאשר. אני קונה את זה ישר, תקנה את זה עכשיו. ב100? קנית? קניתי. אין, out of stock. But wait a second, עכשיו הוא חוזר. לא, נכון, לא. עכשיו הוא חוזר, הוא הלך להביא מלונס. בוא נקווה. תביא מלונס. Come give me sweet melons. Sweet melons to my face. קניתי. הוא שם רק 6. אל תהפוך את כולם, בסדר, לא משנה. רק אחד. כן. בום שיקטקה, בום צ'יקטקה. אנחנו מפוצצים צ'סט ב10 דקות. מה אתה עוד רוצה? זה הבנייה הכי חכמה של הצ'סטים. כדור, תודה, בום. רק רגע שנייה, נפלו לי רק האוזניות. אוקיי, בוא נעשה את זה ליד המים. אוקיי, בוא כך, יש עוד שתילים חדשים בצ'סט החדש. טוב, הלכתי לזה איירון גולם. לאינסוף איירון? כן, בדיוק. כן, תשיג עוד איירון, תמכור, נשיג מלא כסף. ירין, אפשר לחשב את... אני יכול לבנות לנו אנביל? לא. למה? יש לנו מלא איירון בלוקס, חוץ מזה יש לנו עכשיו אינסוף איירון. עדיין לא טוב. אבל אני חייב אנביל כדי לחשב את החרב שלי בחדות. איך יש לי מוזיקה? זה ג'ובוק. שרתי איך עושים... נכון. לא. נזכרתי איך עושים. טוב, נו, תכין. 1, 2, 3. שכחתי איך עושים את זה.
יאללה, שכחתי איך עושים אנביל. בעיה קשה. לא, שכחתי איך עושים אנביל. איך עושים את זה? ככה אולי ככה, ככה. כן, אל תחשבו שאני אידיוט, אני פשוט גיי בבילדינג. סתם, אני גיי, אני ההפך, אני לא גיי בבילדינג, אני פשוט גיי בקראפטינג. איך עושים אנביל, יארין? יש פה עכשיו עוד אנשים. יארין, איך עושים אנביל? איך עושים אנביל? דקה. אולי ככה. או שההפך. ככה. וואי, אי אפשר איתם, יש פה אנשים, באמת. טוב, אני באה הביתה. אופן פה. אני לא יודע איך להכין אנביל. תביא 3 בלוקים. רק צריך 3 בלוקים? כן, תרוך עליי. לא, זה לא עובד 3 בלוקים. נו, תזרוק עליי. קח, 3 בלוקים. זרקתי לך. כן, לקחת אותם. תשים אנביל, אני עכשיו הולך לחשב. איך הכנת אותו? יאללה, יאללה, אני מחשב את החרב יהלום שלי, בסדר? לחדות 1. יאללה, זה בסדר. גם אני רוצה, יש 2, נכון? כן. זה עולה שלב 1. כן, יש לי שרפנס. עכשיו אנחנו יכולים כן ללכת יאללה, רגע, אני רוצה לחשב את הארמור שלי. יש הגנה, לא? לא, יש רק בזיזה ויעילות. תביא בזיזה. הנה לוטינג. במה טוב לוטינג? מה אתה תעשה עם הלוטינג? לוטינג אפשר לעשות זאת. אין פה לנו אפילו יותר פרוטקשן. מה אתה אומר שאני אלך... אני לא יכול... אין לי מספיק עכשיו כדי לקנות את הזה. חשבתי, מה יקרה אם אני עכשיו אלך וכך את הזה? גם אני עכשיו מצאתי איך עושים אנביל. באמת? בפוקס יצא לי. לא. 4 איירון, 3 איירון בלוקס, נכון? אני כזה, אולי ננסה ככה, בום בום בום, יצא לי אנביל. דין, עכשיו יש לנו חרבות יהלום משופרות. יאללה, מה אתה אומר שנתקן את ה... יאללה, יש לך טולס שצריך לתקן, כי יש לנו מלא דיימונדס. מה? יש לך טולס שצריך... למה לא גדל האגרה? למה לא גדלה האדמה הזאת? תן לזה זמן. אולי נשים אותה בתוך האדמה ככה שהיא תגדל יותר מהר? יש מצב. אז תעשה את זה. בסדר, אבל בואי ננסה בינתיים ככה. יש לי יעילות 1. אתה אומר שנלך ל-PvP? כן, שים את כל הדברים שלך בצ'סט השני, אבל כל הדברים החשובים, חוץ מהארמור וזה. חוץ מהארמור והחרב. כן, ותיקח טיפה אוכל. קח את האוכל. מה חצי מהסטייקים? אני לוקח תפוח. לא, אל תקלי פה תפוח שלי. אוקיי, בסדר, קח את התפוח שלי. זה גנב. אני לוקח פאור שופ 1. ספאון. תהיה מוכן, כי אנחנו יכולים עכשיו לאבד... מה? איפה ה-PvP ארנה? זה שיגר אותי מחוץ ל-PvP ארנה. /PvP ארנה. מצאתי איפה זה ה-PvP ארנה. סטאפבורד. איפה אתה? איך אני הולך ל-PvP ארנה? אני לא יודע, זה שיגר אותי בחוץ. איפה? מה כתבת אבל? וורפ PvP. /warp PvP.
הנה, עכשיו זה שיגר אותי. PvP ארנה, הנה הגעתי לפה. אני פה איתך. יש פה פושנס. כן, אני יודע, אל תקנה אבל. למה? אבל אפשר לקנות את הסטריינט. למה שלא נקרא ספלש פושנס של סטריינט? לא, אני רוצה. למה? כי אז זה יהיה על שנינו. לא רוצה. אבל אין פה אף אחד. אגב, גם מה צריך לחכות שמישהו... אנחנו נופלים לשם ואז נלחמים. מי יודע, אולי מישהו עורב לנו שם למטה. אתה רוצה ללכת? ואיך אנחנו חוזרים? פשוט סלש איז? כן. אוקיי, יאללה. כשנמות פשוט נרוץ ונכתוב סלש איז. אבל זה לוקח 3 שניות. פה זה לוקח 3 שניות? כן. אבל נרוץ תוך כדי זה. לא, אתה לא יכול לכתוב ולרוץ ביחד. הנה, אתה רואה, זה שיגר אותי פה בחוץ. פה בחוץ, אתה יודע שזה מחוץ ל-PvP ארנה. אבל זה עזור, אין פה אף אחד בחוץ. שיט, איך אנחנו חוזרים אם עשו פה איז? איך עשו פה? תעשה וורפ PvP, לא יודע. סלש וורפ PvP. עשו. הנה, ספאון עובד. סלש ספאון. יופי, זה עובד. אני כבר התכוננתי להילחם עד הדם ולהרוויח דברים של מישהו, אבל חייבים להיות קקות. אומייגאד, האיירון ארמור עשה את העבודה שלו כמו שצריך. נפלתי מהגובה הכי גבוה של העץ. אומייגאד, יורן, אתה חייב להיכנס לראות כמה משרומס יש שם. למה לקחת את הבלוק? ירן, תסתכל, כמה משרומס. אתה תתעלף. תשים רק 2. זה לא זה. אני יודע איך שמים אותם. ככה שיהיה הרבה. הנה ככה. מה זה הרבלים סקיל? לא יודע. מה זה הסקילס? בוא נראה מה האיז לבל שלנו. איסלנד לבל 258. הבנתי. בגלל כל הדבר הענק הזה. יש אנשים ברמה אפילו יותר ענק. תראי לה, אני אומר שנתחיל להגדיל כבר. אתה אומר שנתחיל להגדיל? אוקיי, תתחיל להגדיל, אבל עם אדמה. אני מסיק עם עץ. כן. אני מוריד עוד כמה עץ עם הלאקי אקס שלי. מה זה קרה? תוריד, יש לנו מלא. מה זה עכשיו הראה לי? wood cutting skill. insect by 1, total 7. אני עולה לבלס, מה זה מהר? בעזרת כריתת עצים. אני מוריד את העץ מלמעלה. אבל יש לנו מלא. אומייגאד, אני לבל 8 בכריתת עצים. טוב, תרגיע עם זה ובוא כבר. יש לי אבל חצי סטאק של עצי השוחית. זה אפילו לא הזיז קצת לגרזן שלי. תביא את הגרזן. כך. אני מחרים לך אותו. תביא אותו. לא, אני לא נותן את הגרזן. אני אחרים לך אותו. תביא לי אותו. אם אתה אומר לי מה אתה תעשה איתו, למה לי לתת לך אותו? אני אשמוך עליו. אתה לא יודע לשמור. רק רגע, זה קליי שם למטה, ירי. צריך ללכת להשיג אותו. עזוב אותו. טוב, בוא. נעשה פה מדרגות. אוקיי, אני ממשיך להגדיל. אבל עם אותו עץ. לא, עם אותו עץ שלי. ירין זה יפה, סתכל, זה יפה. זה פסים, זה עכשיו באופנה, ירין זה עכשיו באופנה, זה... תפה ותפסיק. אבל אין לי משהו אחר.
קח, תביא את הגרזן שלך, באמת אני מכין לך אותו. לא. יארן, תסתכל, פסים זה יוצא מה זה אפס, תסתכל. לא, שבור את זה עכשיו. נצידי לקפוץ לכם. אני לא קופץ אחרי העץ הזה. יאללה, אני קוראת את כל העץ הזה בשתי השניות. לא, סטופ מפה. סטופ. אמרתי לך סטופ מפה. לא ככה, אל תעשה ככה, תעשה מסביב בינתיים. אוקיי. לא מקשיב לי. על בטוח האיסלנדבל שלנו אחרי זה יהיה 1200. אל תגזים, תביא את הגרסן, אני מכין לך אותו, תעשה מהצד השני. תסתכל ירן איזה נמוך, איזה גבוה האיסלנד שלנו. תסתכל מלמטה, תנסה לקפוץ לשם סתם. אל תאבד את כל הדברים שלך, רק זה עכשיו חסר לנו. לאבד את הדברים שלנו מדיימונד. אילי, אבל תביא לי את הגרזן שלך, אני מכין לך אותו, לא הבנת? אני חייב אותו. מה אכפת לי? אני מכין לך אותו. אני הולך למכור אותו כשהוא הולך להישבר. אני אמכור אותו, אני אגיד New Diamond X Enchanted, אני אגיד את כל הכישופים שלו באנגלית, ואז נמכור אותו משהו כמו ב10,000 כי הוא מאוד טוב. זה יעילות 5. אני רוצה לעשות איתך החלפות, ואתה תוכל לסמוך עליו. פשוט שים אותו בסוף. נפלתי! אתה דפוק. שיט. לא קיבלתי את הדברים שלי! אתה דפוק, אמרתי לך להביא לי את האקס. מה אכפת לי עכשיו מהאקס? אכפת לי מהדברים שלי! יואו. אין סיכוי שמטתי. שיט, גם אני נפלתי. גם אני באתי את... לא, בעצם זה רק אתה. למה אבל אני איבדתי את הדברים? ככה זה לא שרת כמו פדדד. שרת מחורבן, הייתי כמעט כולי דיימונד, אני עכשיו מכין לעצמי דיימונד ארמור. שאם אתה נוגע בדיימונד... היה לי אקס מאוד טוב. ולא אמרתי לך להביא לי... הלוואי שהארמור נשאר פה. הייתי צריך לכתוב C בטעות במקום איז. עכשיו אתה יותר טוב ממני. אפשר לפחות להכין פול איירון ארמור? כן. טוב, סיימתי. אתה תמשיך לעשות את העבודה שלך, אני עכשיו מכין לעצמי. ותלי, אתה חייב לי צ'סט פלייט. אני חייב פה צ'סט פלייט. מדיימונד פעמיים. סתם אני צוחק יארן. בגלל זה אני אומר לך שאני לא צריך להרחיב בשרתים שזה לא כמו פדדד. מתי אמרת? אף פעם, נכון? אוקיי, אני מכין עכשיו לעצמי חרב, אקס ופיק אקס. אקס. יארן, תן לי את ה-IP של הוורפ, אני הולך להשיג עוד קצת איירון. מה? אני הולך להשיג עוד איירון, תן לי את ה-IP של הוורפ ההוא, ושל האיז. של האי השווה הוא. היה לי דברים מחושבים. ושפנס. לקחת את הספר של השפנס, אני כזה לא, השארת אותו, אני אקח אותו. מה אתה עושה? תן, איך זה נקרא? תעשה לי TPA. /TPA ירין 246. שלחתי לך סנד. אוקיי, אני אשיג את האיירון. מאיפה יש לה הבחורה הזאת דיימונד סורד? מחושפת? זה היא שלה. טוב, אני אשיג אחד, אתה תשיג אחד, ואז אני הולך. אני על זה שפה. אני
אני אומר על זה שבצד שמאל. אחלה מופ טראפי עשתה. לקחת את האיירון? היא שמה פה דרופרים. לקחתי, יש לי עכשיו 17 איירון. פרי! יארין, סיימתי את כל הרוזס. out of stock, out of stock, out of stock. צ'יקן ספורנר, כמה הוא עולה? 100 ומשהו אלף, יש לך אולי? 100 ומשהו אלף, לא. לא, פול 100. יש לך? לא. יש לי רק 4,000, בזבזתי הכל. אבל אנחנו יכולים להרוויח מיליונים מהאיירון בלוקס שלנו. מה אתה אומר שנמכור את כל האיירון שלנו? נמכור, בסדר, אבל לא הכל. שיר כמה. מה זה? אני מסיים את כל הפלאוורס האדומים. אל תקנה לה. אני קונה אותם ב$0. בסדר, אבל אל תקנה, סתם קונה. יש לי מלא אבל איירון בלוקס, אני משיג מזה מיליוני שקלים. אוף, לא רצה לקבל ממני את הוורד. פריבי. יאללה, למה שלא נעשה שופ של משהו? איירון? אם יוצא לי מהווטינג משהו טוב, אם יצא לי מהווטינג ספאונר, אנחנו נעשה את זה. שלא אספק. עוד כמה זמן אני יכול לצלם עוד כמה שבא לי, אבל כבר 3:30. לא בטוח. 3:30. 3:30 מה? שעות סע. השעה עכשיו 3:30. אז יש, אתה היום לא הולך. נדעתי לפרג. היא כתבה לי thank you ונתנה לי בתמורה סטאק של איירון. מה? אין מצב, לא יודע. היא הביאה לי סטאק של איירון, אתה יכול אחרי זה לראות בסרטון. כשהוא יהיה ליוטיוב. ועכשיו היא גם נותן לי דיימונד אחד. סתם, לגבי הדיימונד שיקעתי, אבל לגבי האיירון לא. היא חושבת שאני דיימונד מיינקארט. Иди уже, рыбка, иди. אומייגאד, היא לוקה עליי. Сумку взяла? היא אמרה לי פולו. אוקיי. היא רוצה להביא אותי לאנשהו, אומייגאד, היא הביאה אותי לספאונר של הכאוס. והיא עושה בשבילי סטייקים חינם. ידעתי שהייתי צריך לתת לו את הרוז ההוא.
אילי, טוב, נראה לי כזה שאתה לא טוב. אז טוב, זה היה הפרק השלישי של סקייבלוק, שזה היה ספיישל, כמו שאתם ראיתם. אז אוקיי. אז תענו, תכתבו לייק, תשאירו תגובה, תעשו סאב. תודה רבה. So like, subscribe, ויאללה ביי. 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 זהו?